מה קורה חברים? כאן עידן in the clash, והיום יש לי אתגר מאוד מאוד מגניב בשבילכם חבר'ה. כמו שראיתם בכותרת של הסרטון, היום אנחנו הולכים לעשות את אתגר הלג'נדרי מג'יקל. בטח אין לכם מושג על מה אני מדבר, אין כזה דבר לג'נדרי מג'יקל, אבל אתם עוד שנייה תבינו. היום אנחנו הולכים לפתוח שתי תיבות, אני משער לעצמי שאתם כבר יודעים איזה. אנחנו הולכים לפתוח את המג'יקל צ'סט, אתם רואים ממש פה למטה, ואת הלג'נדרי צ'סט, התיבה הכי מגניבה במשחק. אנחנו הולכים לפתוח את שתי התיבות האלה, לקבל מהם ביחד 8 קלפים, ועם 8 הקלפים אנחנו הולכים לבנות דק, לשחק איתו בגלובל, בארנה החדשה. כן חבר'ה, בארנה הלג'נדרי החדשה, ואנחנו הולכים לנצח. אז בואו נעשה את זה חברים, אנחנו הולכים לפתוח את המג'יקל צ'סט ואת הלג'נדרי צ'סט. כמו שאמרנו, 8 קלפים, דק מגניב ולנצח. אז בואו נעשה את זה, אנחנו פותחים את המג'יקל, תיבה באמת מאוד מאוד טובה. מקבלים גולד, ומעכשיו יש לנו 7 קלפים, שזה יהיה הדק שלנו, ועוד הלג'נדרי שיצא בלג'נדרי צ'סט. אז בואו נראה, יוצא לנו ארצ'ריות, אז כבר יש לנו ארצ'ריות בדק. גובלין גנג, אוקיי, הם גם יהיו בדק. נייט, אוקיי, דק נחמד, דק נחמד. מיני פקה, אוקיי, אוקיי. מורטר, פחות. דארט גובלין, אוקיי, ואיזה אפיקים יהיו בדק שלנו? בלון, אוקיי. אוקיי, לא יודע כמה טוב הדק הזה חבר'ה, אבל יש לנו נייט ובלון, שזה די קומבו טוב. אוקיי, אז זה הקלפים שלנו, שבעת הקלפים האלו. ארצ'ריות, גובלין גנג, נייט, מיני פקה, מורטר, גובלין, דארט ובלון. אוקיי. אוקיי, לא דק משהו, אבל זה הקלפים שיש לנו בדק. ועכשיו אנחנו מחזקים את הדק הזה עם לג'נדרי, מהלג'נדרי צ'סט. ככה יהיה לנו 8 קלפים. אז בואו נעשה את זה חברים, אנחנו פותחים עכשיו את הלג'נדרי צ'סט, ואנחנו נקבל לג'נדרי פליז שזה לוג, והוא... פרינסס. אוקיי, פרינסס, אני אמור לשמוח יותר, אני לא כל כך שמח כי אני כבר לא משחקים עם פרינסס, כי אפשר להוריד אותה מאוד מאוד בקלות עם לוג ועם חצים ועם הרבה הרבה דברים. אבל קיבלנו פרינסס, אז היא התוספת לג'נדרי לדק שלנו. אז עכשיו באתגר הלג'נדרי מג'יקל אנחנו הולכים לפתוח, לבנות, סליחה, דק עם הפתיחת קלפים שקיבלנו משתי התיבות האלה. אז בואו נבנה את הדק חבר'ה. אנחנו קיבלנו ארצ'ריות, אנחנו קיבלנו את הנייט, אנחנו קיבלנו את הפרינצס היפה שלנו מהלג'נדרי, נשים אותה פה בפינה. אנחנו קיבלנו גם גובלינגן כמו שאתם זוכרים, אנחנו קיבלנו מהמג'יקל גם דארט גובלין, קיבלנו מהמג'יקל גם כן את המורטר, בואו נשים אותו פה. בנוסף קיבלנו גם את ה... בואו נראה אם אתם זוכרים מה חסר, בטח כולם אני זוכר, עכשיו יש את זה ואת זה ואת זה. אז חסר לי, מה חסר לי? בואו נמצא את זה שאני לא אשכח. שמתי נייט, מיני פקה, מיני פקה הייתה לנו במג'יקל, איפה מיני פקה? הנה מיני פקה. וחסר לי קלף אחד, מה עוד היה בדק ששכחנו? בלון. ובלון, איפה הבלון היפה שלנו? בלוני! הנה הבלון. אז חברים, זה הדק שקיבלנו מהלג'נדרי מג'יקל, איתו אנחנו הולכים עכשיו לשחק. דק לא כל כך טוב, אין לי מושג איך אנחנו ננצח איתו, אבל אוקיי, יהיה מגניב, יהיה מגניב. אנחנו נעשה את זה בגרנד צ'אלנג', חבר'ה, כמו שאתם, יש פה את הבנדי דראפט צ'אלנג', שעליו אנחנו נעשה סרטון בהמשך, חבר'ה, הוא יגיע ביום שישי. כרגע אנחנו פה בגרנד צ'אלנג', משחקים שני משחקים היום עם הלג'נדרי מג'יקל, אני מקווה לא להפסיד כדי לא לזרוק 100 ג'ם סתם לפח. האתגר הזה עלה לי כבר 600, כי הלג'נדרי עלתה גם 500, אבל אוקיי חבר'ה, לא נורא, משקיעים בערוץ, 600 ג'ם זה לא נורא. והתחלנו את אתגר הלג'נדרי מג'יקל, שיהיה לנו בהצלחה. הדק שקיבלנו מהמג'יקל צ'סט ומהלג'נדרי צ'סט, בואו נגן טוב, שלא יהיה לי פה פאשלות. וואה, אוקיי, בואו נשים גובלינגנג, זה אמור לעזור לי. פליז שאין לו לוג, פליז שאין לו לוג. הנה יש לו לוג, איזה באסה. חבר'ה, לוג זה הקאונטר המטורף של הדק שלי, כי הוא הורג גם פרינסס, הוא הורג גם את הגובלינגנג, גם את הדארט גובלינג, כל הדק שלי הלוג הזה הורג, אז אני צריך לראות איך אני משחק נגד זה. אבל אנחנו נסתדר, אני לא חושב שתהיה בעיה, בוא נשים פה מיני פקה, ויוריד האחד, או איזה יופי, בסדר, לא הורידו הרבה דמג'. מה שהוריד הרבה דמג' זה הגובלינגנג, שימו לב הם הורידו באמת הרבה דמג'. בוא נראה מה היריב יגיב. חבר'ה, אני צריך לציין ולהזכיר שהדק הזה שאנחנו משחקים איתו בכלל לא טוב, ואם אנחנו ננצח זה יהיה פוקס, אבל אנחנו לא מתלוננים, אנחנו מנצחים, משחקים יפה. בוא נשים פה פרינסס. עכשיו אני אכין קומבו די מגניב, אני אשים מורטר, שימו לב, מורטר. פה אני אשים נייט, בוא נראה את זה קורה. אוקיי, אוקיי, בוא נשים דארט גובלין. אוי, המורטר הוריד את הפרינסס, אני לא יודע אם ראיתם את זה ואם קלטתם את זה, אבל המורטר פגע בו בבניין והוא הוריד את הפרינסס. אוי, אבל האינפרנו טאוור עוד עומד והוא יהרוג את המורטר שלנו, אבל לפחות עשינו קצת דמג', שזה היה מעולה. ועכשיו גם אין לו בעצם אינפרנו טאוור להרוס את הבלון, חבר'ה, אז אנחנו עכשיו צריכים לנצל את זה.
ולהיזהר מהגובלין ברל שהוא יכול לזרוק לי כל רגע. הוא יכול לזרוק גובלין ברל כל רגע, חברים. אז אני חושב שאני אעשה הנה, הנה זה עכשיו, חבר'ה, בוא נשים פה ארצ'ריות. ואוקיי, אז הגובלין ברל פגעו פעמיים. והוא זרק עכשיו את הפיירבול שלו, חבר'ה, אז אנחנו נצא למתקפה של גובלין גנג ובלון. בואו נראה אם הוא יעמוד בבלון הזה. חברים, נראה שלא. האם הבלון הזה יגיע? כן, נראה שהגיע. כן, חברים, הבלון הזה הגיע, ואנחנו השווינו את התוצאה, חבר'ה. כמו שאתם רואים, 780 ו-781. השווינו, זה פשוט מעולה לנו. בואו נשים פה גובלין בר... דארט גובלין. ואני אשים פה את המורטר. אוקיי. לא, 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 אל תיגעו בו! איי, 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 איי. בואו נשים פה ארצ'ריות. אוי, לא, זה לא טוב לנו, חברים. זה לא טוב לנו. אוי, לא. אוי לא, הגובלין ברל הזה הולך לעשות לנו המון המון דמג' חבר'ה. צריך להיזהר ממנו, בוא נשים פה מיני פקה. נו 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 מורטר, נו מורטר לא! מורטר יא אפס, בוא נשים אותו מורטר. חבר'ה, אנחנו חייבים לעשות הרבה דמג' לפני שנהיה בבעיה גדולה מאוד. בוא נשים פה דארט גובלין, בוא נשים פה גובלין גנג. חברים, אנחנו בבעיה קטנה, אנחנו צריכים להציל את המצב ומהר. וואי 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 וואי, נו נו מהר, נו מהר מורטר, אתה יכול לעשות את זה, אני מאמין בך. אוקיי, עכשיו מורטר, עכשיו תפגע בבניין, עכשיו! אוי, שיט, הוריד לי גם את הבניין. אוקיי, אוקיי, לא נורא חברים, גם אני הורדתי לא את הבניין, אנחנו בטקו, יש פה עניינים, יש פה עניינים, התפתח פה כל הקרב. עכשיו, בואו נעשה ככה, יש לי רעיון טוב. אני אשים פה בלון, בואו נשים מאחורה בלון, בואו נעשה את זה. אני אשים פה מורטר, אוקיי, אני אשים פה גובלינגים, כי בטח ישים עכשיו אינפרנו טאוור, הנה אינפרנו טאוור. אני אשים פה ארצ'ריות, בואו נעשה את זה. הנה איזה יופי, אני אשים פה נייט, בואו נראה את זה קורה. בוא נראה את זה קורה, חבר'ה, בוא נראה את זה קורה. נו, נו, נו בלון, נו בלון, אני מאמין בך. קדימה בלון, קדימה בלון. הנה הבלון, האם הוא יכה עוד פעם? יואו, הוא לא יכה עוד פעם. איזה בסה, אם הבלון הזה היה מכה עוד פעם, וואו, זה יכול להיות כל כך יפה. חברים, אנחנו נשים פה מורטר עוד פעם, ואנחנו נשים פה גובלין גנג עוד פעם, ואנחנו נשים גם ארצ'ריות פה, ובטח ישים לוג עכשיו. אוי, הוא לא שם לוג, חבר'ה, הוא בבעיה, הוא בבעיה, הוא בבעיה גדולה, חבר'ה, הוא בבעיה. אוי, הוא שם לנו אבל את הגובלין גנג פה, בוא נשים פה נייט. חבר'ה, האם זה בא? האם זה בא? האם נצליח לעשות את זה? נו, נו מורטר, נו כבר, תעשה משהו, יא שמן! יואו, איזה מורטר מציק. בוא נשים פה גובלין גנג, בוא נשים פה גובלין גנג. חבר'ה, האם הבלון הזה יצליח להגיע? נראה שכן! וחברים, אני חושב שהבלון הזה הולך להרוס את הבניין! וואו, אני לא מאמין. חבר'ה, לקחנו את המשחק הזה עם הדק שעשינו מהלג'נדרי מג'יקל צ'אלנג', וואו, אין לי מושג איך עשינו את זה, הצלחנו. הדק המטומטם הזה הצליח לקחת לנו משחק ראשון בגרנד צ'אלנג', ממש ממש לא פשוט. ואנחנו נעבור למשחק השני. אומרים, זה היה משחק מאוד מאוד יפה, אני לא יודע איך עשינו את זה, אבל בואו נעשה את זה, משחק שני בגרנד צ'אלנג' עם דק הלג'נדרי מג'יקל. חבר'ה, דק מאוד מאוד קשה, כי קיבלנו קלפים לא כל כך טובים, הפרינסס די עוזרת, אז מזל שפתחנו גם לג'נדרי. עכשיו בואו נעשה ככה, בואו נכין פה מאחור הפרינסס. בואו נעשה את זה. אני אכין פה את המורטר, ואני אשים פה מהר נייט. בואו נראה, תמיד צריך איזה טנקר לפני המורטר, בואו נראה איך זה יצא. בואו נראה חברים, בואו נשים פה... לא, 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 לא שמתי את זה טוב. איי, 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 הולך לרצוח לי אותו. חבר'ה, לצערי לא שמתי את הדארט גובלין טוב, הייתי צריך לשים אותו חכם יותר, אבל לצערי לא עבד. בואו נשים פה ארצ'רס, למה מתקרב אלינו למברג'ק חזק, וזהו, מעולה. חברים, אני אנצל את הכמה שניות הזה להזכיר לכם על האינסטגרם החדש שנפתח בשם אינדקלאש. מי שלא עשה עדיין פולו, כדאי לכם איך לעשות פולו. חבר'ה, אני עושה שם לייבים באינסטגרם, אני מפרסם שם פוסטים כל הזמן לגבי קלאש רואל ולגבי הסרטונים ולגבי לייבים, כדאי לכם ללכת לעשות פולו. שם זה אינדקלאש עם רווח, אז מי שלא עשה, שילך לעשות. אז כמו שאתם רואים, עשינו עכשיו טרייד של פרינססים, זה עדיין סבבה. עכשיו אני הולך לשים פה מורטר, אני חושב... לא, אתם יודעים מה? יש לי רעיון יותר טוב. אני אשים פה בלון מאחורה, ואז מורטר, ובוא נראה איך זה יצא לנו. בוא נראה, עכשיו אני הולך לעשות את זה. עכשיו אני אשים מורטר, בוא נראה איך זה יצא לנו. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה. אוי, אוקיי, אוקיי. חבר'ה, הוא לגמרי שבר אותנו, הוא גם הרג לי את המורטר, והוא גם... או, והוא גם שם לוג! וואו, well played בהחלט. בוא נשים פה נייט. ההוג הזה יקע פעם אחת. וואו, חבר'ה, יש לו אלקטרו וויזרד, ואלקטרו וויזרד זה קאונטר פשוט פסיכי לבלון. אין לי מושג איך הבלון שלי אמור להגיע לבניין. וואי, איזה דה קאונטר יש לו. אוקיי, בוא נפצל פה קשתיות. עכשיו פיצלתי קשתיות, זאת אומרת שאחד תהרוג את הפרינסס ואחד תהרוג את האלקטרו וויזרד. שמתם לב? האלקטרו וויזרד נשאר עם קצת חיים, אבל הבניין יהרוג אותו וככה זה יסתיים. אוקיי, אני חייב לחשוב מה אני עושה עם הבלון. אני לא יכול לשים בלון, האלקטרו וויזרד שלו פשוט יוריד אותו בשנייה, חבר'ה. זה דברים שקורים במשחק באמיתי, גם לכם, שאתם לא יודעים מה לעשות, כי יש להריב שלכם קאונטר מאוד מאוד חזק. הנה, עוד פעם אלקטרו וויזרד, אבל עכשיו, חבר'ה, אנחנו ננצל את זה. בגלל שהוא בזבז את האלקטרו וויזרד שלו, אז עכשיו הבלון שלי יוכל להגיע
יותר בקלות, בוא נעשה את זה עכשיו, בלון, בוא נשים בלון. הנה הוא בטח, אין לו לוג עכשיו, נכון? גם אין לו לוג. וואו חבר'ה, זו ההזדמנות שלנו לעשות את זה. לא, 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 ביי ספירט, לא! וואי, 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 חבר'ה, אנחנו פה בבעיה, לא! הוא עוד פעם שם אלקטרו ויזרד, אני לא מאמין, חבר'ה, הבלון שלי לא הצליח להגיע, לצערי הרב. מה שכן אני אעשה זה אשים מורטר, בוא נעשה את זה, נשים מורטר פה. ונשים נייט פה. אוקיי, בוא נראה, בוא נראה, נשים מיני פקה פה. בוא נראה, נשים דארט גובלין פה. אוקיי, אוקיי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה. הנה, נו, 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 מורטר, תחלוק את הפרינסס הזאת כבר. יופי, יופי, הפרינסס מתה. חברים, הוא השתמש באלקטרו ויזרד, וזה אומר שעכשיו אנחנו יכולים לצאת למתקפה של בלון. בואו נעשה את זה. מתקפת בלון. קדימה בלון. אוי, יש לו טיל. אוי, שיט, זה לא טוב. אוי ואבוי לי. בלון, בלון, קדימה בלון. קדימה בלון, לפני שיזרוק לי איזה פיירבול. קדימה בלון. נו, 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 מהר, בלון, בלון. יו, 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 יו. אני לא מאמין, מה עושים? מה עושים? מה עושים? מה עושים? חבר'ה, אני לא יודע מה לעשות, אין לי שמץ של מושג מה אני אמור לעשות במצב הזה. מה הולך לקרות? מה הולך לקרות? האם המורטר הזה יפגע בבניין כבר? נו מורטר, נו מורטר! ו... ולא, הוא שם לנו לוג! לא, אני לא מאמין. יואו, אני לא מאמין. חבר'ה, איזה משחק צמוד לסגור איתו את הסרטון. יואו, אני פשוט בשוק. חבר'ה, זה היה הדק שלנו היום, זה היה הלג'נדרי צ'אנס והמג'יקל צ'אנס. ניצחו אותנו במשחק השני, ניצחנו במשחק הראשון, זה היה מאוד מאוד צמוד, אני לא יודע איך זה קרה, אבל נשאר לה 62 HP, וכמו שאתם רואים, אין לנו אפילו ספל אחד, לא זאפ, לא לוג, לא פיירבול, לכן לא יכולנו לנצח את זה, אבל שחקנו מאוד מאוד יפה. חברים, זה הסרטון היום, אני מקווה מאוד שנהנתם, אל תשכחו להשאיר לייק אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, במיוחד סרטון על הארנה החדשה שהולך להיות בקרוב, אני מאוד מתרגש, מקווה שגם אתם. אני הייתי דני דקדש חבר'ה, אל תשכחו להירשם אם אתם חדשים לערוץ, אנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.